טוב, אז בוקר טוב לכולם. שמי שר נצר, אני מאמן אישי, מאמן עסקי, עובד הרבה מאוד עם חברות הייטק, עם בכירים, עם זוטרים, והפשן הכי הכי גדול שלי זה אימון לזוגיות שנייה, של גרושים גרושות, אלמנים אלמנות. אני מגיע למקום הזה מתוך הסיפור האישי שלי, מתוך המקום שלי כמישהו שעבר הליך גירושים מאוד מאוד לא פשוט וארוך, ובעיניי הסיבה העיקרית שאני עושה את זה, זה שמחקרים מראים שילדים להורים גירושים חווים קשיים בבגרותם לייצר זוגיות, והמחקרים גם מראים שכשההורים שהתגרשו, כל אחד מהם יצא לדרך חדשה, לזוגיות חדשה, אז לילדים שלהם הייתה איזושהי דמות מתוקנת, ואחוזי ההצלחה שלהם לייצר זוגיות אחר כך הייתה גבוהה יותר. אז זה המקום שממנו אני מגיע ולמה אני עושה את מה שאני עושה, והיום אבל אני רוצה דווקא לדבר איתכם על משהו אחר שקשור בעקיפין לזוגיות, אבל לא פרופר זוגיות. ואני רוצה לדבר איתכם היום על כל הנושא של איך אנחנו מתמודדים עם המשברים באופן כללי, בעיקר עם המשבר שאנחנו ככה לאט לאט אולי מתחילים לראות איזושהי יציאה, איזושהי תזוזה החוצה מתום משבר הקורונה, שמביא איתו משברים חדשים, כי לשלוח היום ילדים לבית ספר זה גם כן איזשהו סוג של משבר לחלק מההורים. שמעתי מהבוקר, כבר מאתמול בערב, לא מעט הורים שמצד אחד אומרים, יש איזה יופי, סוף סוף אפשר לשלוח את הילדים. ויש כאלה שאומרים, מה פתאום, אני לא אשלח את הילדים, ועדיין מסוכן בחוץ, ועדיין זה מוקד להדבקה. אז גם בתוך המשבר הגדול יש משברים קטנים. ובדיוק על זה היום אני רוצה לדבר איתכם. כי אתם יודעים, בתקופה האחרונה, מהיותי כמאמן לזוגיות, הרבה פעמים פונים אליי חברים ומכרים והסביבה הקרובה שאני לא יכול לאמן אותם, אבל הם כן באים אליי לפעמים ככה עם הסיפורים האישיים שלהם. והם מספרים לי על הריבים שלהם, על הריבים עם בת הזוג, או הריבים עם בן הזוג, הריבים עם הילדים, הגעגועים להורים, למשפחה הקרובה, שאי אפשר להתראות. אנחנו גם רואים את זה, ראינו את זה בסגרים שהיו, כי בסגרים שהיו, בעצם מה הייתה המטרה שלהם, גם בפסח וגם ביום העצמאות? המטרה הייתה למנוע מאנשים להיפגש עם אנשים אחרים, כי האינסטינקט הטבעי שלנו, אנחנו רגילים כל השנים לבלות את החג עם המשפחה ולצאת לטייל וכו', ולכן היה פה איזשהו מנגנון של סגר שהיו בעיניי, כן? שוב, בלי פוליטיקה, אבל בעיניי זה היה מנגנון מאוד מאוד חשוב. אני אגיד למה אני חושב שזה היה נכון, כי אני ביומיום שלי אני גם מתנדב במערך החירום בעיריית כפר סבא, ואנחנו מאוד פעילים בנושא של חלוקת מזון ותרופות לקשישים ומבוגרים, ואני רואה את הקושי שיש להם, וכמה הם רוצים לצאת החוצה, וכמה בעצם צריך להגן עליהם, כי לא כולם גם מבינים את המשמעויות. אז בתוך המשבר הזה הגדול יש הרבה מאוד משברים קטנים ובעיקר משברים אישיים. כי אם נסתכל רגע על הגורמים שיכולים להביא אותנו למצב של מתח בבית, של קושי בהתמודדות היומיומית, אני ככה אמנה כל מיני דברים שעולים לי לראש, אבל אני מזמין כל אחד ואחת מכם לקחת איזשהו דף ועט ולעשות יחד איתי את התרגיל הזה ולרשום לעצמם עם איזה אתגרים המשבר הזה הביא אותם להתמודדות. אז למשל, אובדן בעבודה, אובדן של עבודה, אם זה חל"ת, אם זה פיטורים, אם זה ירידה בהכנסות, אם זה שהילדים כל הזמן בבית, אנחנו לא רגילים לזה שאנחנו כל הזמן עם בן או בת הזוג שלנו בבית, ועם הילדים בתוך הבית. יש כמובן עלייה בהוצאות, כי פתאום יש הרבה יותר פיות שצריכים לאכול, אם אנחנו בדרך כלל אבא ואמא אוכלים בעבודה, או דברים כאלה, פתאום אנחנו כל הזמן בבית, וכשהם שעמם מה לעשות, אכילה רגשית היא חלק מהדרך התמודדות, אז הוצאות הסופר גדלות, יש שם
כל השהות הזאת עם הילדים, ועם בן או בת הזוג, בלי היכולת הזאת אפילו לצאת החוצה להתעברר. אובדן פרטיות בחיים הכלליים שלנו, פתאום השבק מאזין לנו ובודק את הטלפון שלנו, וגם בחיים האישיים, אם אנחנו רגילים לחיות בכל מיני פאזות שונות ביומיום שלנו, פתאום אנחנו, אין לנו פרטיות. כלומר, סתם צורך דוגמה, יוצאים בבוקר לעבודה, אז יש אנשים שמבחינתם העבודה זה סוג של איזשהו מקום אחר מבחינתם, שלא מערבים את המשפחה, וזה הפרטיות, יש להם שם איזשהו סוג של פרטיות ברמה הזאת של התא המשפחתי, ופתאום גם זה הולך לאיבוד. ואיך מתמודדים עם זה שצריך לעבוד מהבית, צריך להיות עם הילדים, צריך להיות עם בן או בת הזוג, והכל, כל הזמן, 24/7, זה הופך להיות משהו שהוא לא פשוט בכלל. על אחת כמה וכמה, כשאנחנו מדברים על כאלה שהם ללא זוגיות. פתאום הילדים נמצאים אצל אימא, אני יכול להגיד לכם מהצד שלי, שאצלי הילדות מאוד קשה להם עם המעברים האלה. הילדות שלי נמצאות אצל אימא שלהם, יוצא לי מעט מאוד לראות אותם, כי הן חוששות, והחששות הן לגיטימיים, המעברים האלה לא עושים להם טוב. ואז הריחוק הזה נוצר. איך מתמודדים איתו? עם זה שהתחלנו איזשהו תהליך של היכרות עם מישהו או מישהי, ופתאום זה נצר, אין דייטים. מה עושים עם זה? זה כבר בהרצאה אחרת לגמרי שלי, שאני מדבר בה על איך מייצרים זוגיות בימי הקורונה, זוגיות אונליין, איך להפוך את זה לזוגיות טובה ומה ההזדמנויות שיש שם, אבל זה כבר סיפור אחר. ועם כל הדברים האלה, אנחנו צריכים להתחיל להתמודד. כמובן, אם אתם חושבים על כל מיני בעיות נוספות, איזה שהם אתגרים נוספים שאתם צריכים להתמודד איתם, אתם מוזמנים לרשום אותם לעצמכם, כי הדברים שבעיניי הדרך הכי טובה להתחיל להתמודד עם משבר, זה המקום הזה של להבין, אוקיי, מה עומד בפניי, ומה המשבר הזה בעצם מכיל בתוכו. עכשיו, אני אתן לכם רגע איזושהי דוגמה, לאיך המשבר הזה יוצר אצלנו את השינוי המאוד קשה הזה בתוך חיי היום-יום שלנו. ואיפה הנושא הזה של אי-ודאות נכנס לתוך התמונה. עכשיו, אני אקח את זה ממקום אחר, אוקיי? אני אקח את זה דווקא מחיי היום-יום ולא מהתקופה האחרונה שהילדים כל הזמן בבית ואנחנו יודעים איפה הם נמצאים. אבל אני מדבר למשל על זה שאנחנו שולחים את הילדים שלנו למסגרות, ויש לנו ילדים מאוד מאוד אחראים, אנחנו יודעים שכשהם יוצאים מבית ספר, הם הולכים ברגל הביתה, הם מסיימים בשעה מסוימת, ובשעה מסוימת הם מגיעים הביתה. אוקיי? הם מאוד אחראים, אם קורה משהו, או אם הם הולכים לחבר, הם מודיעים לנו, באמת ילדים סופר סופר אחראים, ואנחנו מחכים להם בבית, והם אמורים להגיע נגיד ב1:30, והשעה 1:30 מגיעה, ועדיין הם לא נכנסו. 1:35, הם עדיין לא הגיעו. לא שלחו הודעה, לא הרימו טלפון, ולאט לאט משהו שם מתחיל לעבוד אצלנו. והשעה 1:40, והם לא מגיעים. נכון? והם יכולים להתחבר לתחושה הזאת רגע של איך הלחץ לאט לאט עולה, כלומר, אנחנו לא יודעים מה קורה איתם, אנחנו רגילים למשהו מסוים, שהוא כבר הופך להיות רוטינה ושגרה, מאוד מאוד קבועה ומאוד מאוד מבוססת בחיים שלנו, ופתאום משהו שם משתנה. אותו דבר, עם המצב הנוכחי, וכשאין ודאות, כלומר, כשאנחנו לא יודעים מה קורה ואיך להתמודד עם הדברים, כי זה דברים חדשים שמעולם לא התמודדנו איתם, שם מתחיל רמת הלחץ, סף הלחץ מתחיל לעלות. אז בואו רגע נראה מה אנחנו בעצם יכולים לעשות על מנת להתמודד עם המצב הזה. קודם כל, מודעות, אוקיי? עכשיו, בשיחה עכשיו, אני לא הולך להיכנס אתכם לרבדים מאוד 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 עמוקים, כי איך אנחנו משנים, איך אנחנו מחזקים את אותם כפתורים שברגע שלוחצים לנו עליהם, התחושות של כעס ואכזבה בעצם עולים אצלנו, זה איזשהו תהליך שהוא תהליך ארוך, ואנחנו לא מסגרת של הרצאה כזאת.
אבל כן יש כמה כלים שככה אני מעוניין לשתף אתכם בהם, על מנת שיאפשרו לכם להתמודד עם, עם מצבים של אי-וודאות ומצבים של לחץ בכל סיטואציה, גם היום, אבל גם בעתיד. עכשיו, הדבר הראשון שצריך להסתכל עליו, זה הנושא הזה של אי-וודאות. כי אי-וודאות היא משהו שמאוד מאוד קשה לנו כבני אדם להתמודד איתו. כלומר, אנחנו רובנו חיים תחת איזשהו קונספט, שמה שהיה, זה מה שיהיה. כלומר, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא יודע לחזות את העתיד, אף אחד מאיתנו לא יודע באמת מה יהיה. הרבה פעמים המוח שלנו עושה אינטרפרטציה למה שקורה עכשיו על בסיס ההיכרות שלו מהעבר. כלומר, איזה דברים קרו לי, איזה דברים שמעתי שקרו לאחרים, איך הייתה ההתמודדות, ומה עושים עם זה. ואז כשאנחנו מגיעים לסיטואציה שהיא סיטואציה חדשה, ששם אותנו בתוך מקום של אי-וודאות, אז מאוד מאוד קשה לנו להתמודד עם הידיעה הזאת על מה עתיד לבוא, כשאנחנו לא באמת יודעים מה עתיד לבוא. אוקיי? זה ההסבר הכי פשוט שאני יכול לתת על נושא האי-וודאות. עכשיו, אי-וודאות, ברגע שאנחנו נתקלים בו, הוא מייצר אצלנו חשש, הוא מייצר אצלנו פחד, ולעיתים רחוקות הוא גם גורם לחרדה. עכשיו, מכיוון שהמוח שלנו, כמו שאמרתי, לא מסוגל להתמודד עם אי-וודאות, הוא מתחיל באופן אוטומטי לייצר תרחישים מסך כלל הידע שלנו, אוקיי? כמו שאמרתי, מה היה לנו בעבר, מה עבר על אנשים שאני מכיר בעבר, איך הייתה ההתמודדות שם, וכדי להתמודד עם האי-וודאות הזאת, המוח מתחיל לייצר תרחישים בדרך כלל, אלו תרחישים שהם לא בהכרח קשורים למציאות, הם הרבה פעמים גם לא קשורים לניסיון האישי שלנו. כמו שאמרתי, הרבה פעמים אנחנו מסתמכים על ניסיון של אחרים, על דברים ששמענו, על דברים שקראנו, ולא בהכרח חווינו והתנסינו בהם בעצמנו. זה שבשבילכם איזשהו תרגיל של איך אפשר להתמודד עם המקום הזה של אי-וודאות. ובכל פעם שאתם מזהים איזשהו אי-וודאות, איזושהי תחושה, בדרך כלל אתם תזהו את זה לפי איזושהי תחושת בטן כזאת, משהו מתחיל להיות שם לא נוח. זה יכול לבוא בשילוב של עצבנות, חוסר נוחות. פשוט קחו דף וקחו כלי כתיבה. בראש הדף תכתבו את השאלה שמטרידה אתכם. אם נחזור רגע לדוגמה שנתתי מקודם, עם הילדים שמאחרים, אז תרשמו מדוע הילדים מאחרים. עכשיו, מתחת לשאלה הזאת, תכתבו את כל האפשרויות ההגיוניות והלא הגיוניות שרק עולות לכם לתוך הראש. אוקיי? כל דבר שעולה על דעתכם, תכתבו שם. עכשיו, מתוך כלל האפשרויות האלה, תקחו ותסדרו אותם בסדר עולה מההגיונית ביותר למופרכת ביותר. הפעולה הזאת, קודם כל, מה שהיא עושה, היא מאפשרת למוח רגע לעצור ולחשוב על הדברים, ולחשוב האם הדבר הזה הוא הגיוני בכלל או לא הגיוני. ואז שאנחנו כותבים את זה, זה מאפשר לנו ממש עיבוד ברמה הרבה יותר מודעת, להבדיל מהתנהלות רגילה שבדרך כלל עובדת בלא מודע. עכשיו, לכל אחת מהאפשרויות האלה, אחרי שסידרתם אותם בסדר היורד הזה, עם כל אופציה כזאת תרשמו מה האפשרויות או מה דרכי הפעולה האפשריות להתמודד עם אותה אפשרות שכרגע אתם העליתם. עכשיו, יהיו מקרים שבהם כבר ברגע שנקטתם בדרך הזאת, אתם תראו שמה שיקרה זה קודם כל יהיה הרבה יותר רוגע. אתם תרגישו הרבה הרבה יותר טוב ברמה הנפשית, ברמה הפיזית. כי המוח כבר לא עסוק בתרחישים בדמיון, אלא אנחנו מתחילים לתת איזה ממש מקום בממד הפיזי. עכשיו, ברגע שאנחנו כותבים דברים, והמלצה חשובה, תשתמשו באמת בדף ועת ולא מחשב. למה? כי דף ועת מפעיל אזור אחר במוח מאשר מחשב. הקלדה על מחשב מפעילה אזורים אחרים במוח לעומת כתיבה. או כמו שאני אומר, דף ועת מפעילים את החלק היצירתי במוח, הקלדה מפעילה את החלק המעצבן במוח. תשימו לב שלא יודע אם אתם כותבים
פוסטים ועובדים במדיות החברתיות, אבל כשאתם יושבים לכתוב בהקלדה, היצירתיות שלכם הרבה יותר נמוכה מאשר כשאתם יושבים וכותבים את זה בדף ועת, ואז מעתיקים את זה למחשב. מומלץ לנסות למי שעדיין לא ניסה. בקיצור, אם נחזור רגע לתרגיל הזה, אז מה שהתרגיל הזה הוא מאפשר לכם, הוא מאפשר לתת למוח לבחון דרכי פעולה, ובעצם להעסיק אותו בפתרונות במקום בשאלות. כלומר, כשאנחנו נמצאים במקום של אי-וודאות, מה שהמוח שלנו כל הזמן עושה, זה מחפש את השאלות, כי הרי תשובות אין לו. נכון? וכשאין תשובות, אז מה הוא מחפש? הוא מחפש למלא את החלל ומתחיל להעלות את התסריטים. התסריטים האלה זה בעצם שאלות של מה יקרה אם, מה היה, מה אולי, מה היה. ברגע שאני מתחיל לכתוב את זה, אז המוח עסוק בפתרון, הוא לא עסוק בבעיה. וזה מאפשר הרגעה של כל המערכת, ומי שיעשה את זה יראה שרמות הלחץ שלו ורמות הכעס והעצבות יורדים בצורה מאוד מאוד דרסטית. כלומר, אם הם היו ברמה של 7-8, הם ירדו לרמה של 2-3 ברוב המקרה. הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו, אחרי האי-וודאות, זה המקום הזה של קבלה. כלומר, הרבה פעמים אנחנו מוצאים את עצמנו, אחד מגורמי התסכול הכי גדולים אצלנו, אצל בני האדם באופן כללי, זה ניסיון להתווכח עם המציאות. כלומר, המציאות היא המציאות היא המציאות. אוקיי? אם ניקח את זה רגע לדוגמה הזו של החזרה לבית ספר. אחד הדברים הכי טובים בעיניי שהמערכת עשתה היום, עם כל הנושא הזה של החזרה לבית ספר, היא שהיא אפשרה לאנשים, באופן וולונטרי, באופן לא כפוי, להחליט האם הם שולחים היום את הילדים למסגרות או לא שולחים את הילדים למסגרות. כלומר, אם היו מכריחים את כל ההורים הם לשלוח את הילדים למסגרות, מה לדעתכם היה קורה? בעיניי, מה שהיה קורה זה שרוב ההורים היו קודם כל אומרים, מה פתאום? עכשיו, ברגע שנתנו את זה באופן וולונטרי, בעצם נתנו את אפשרות הבחירה להורים, האם לבחור את הילדים, לשלוח את הילדים למסגרות או לא, בעצם אפשרו להם לקבל אחריות על עצמם, ולעשות את הבחירה ואת ההחלטה, מה הם עושים עם הילדים שלהם, לפי נקודת ההשקפה שלהם. מהלך גאוני, בעיניי לפחות. אוקיי? עכשיו, הוויכוח עם המציאות רק גורם לנו להרגיש הרבה יותר סבל, סבל מיותר שמתווסף גם ככה לכאב שיש לנו בעקבות כל האובדנים שהמשבר, כל משבר שהוא הביא, ואני מניתי אותם מקודם. תראו, בסופו של דבר, היקום הפיזי זה מורה הדרך שלנו. כלומר, כל דבר ודבר נמצא ביקום הפיזי. היקום הפיזי זה מציאות שנקראת מציאות עובדות. כלומר, היקום הפיזי לא אומר לנו על משהו אם הוא טוב או רע או יפה או מכוער או חכם או טיפשי, הוא אומר, זה המקום שבו אנחנו נמצאים. כלומר, עכשיו אני יודע שאני נמצא אצלי בקליניקה מול המחשב ומדבר איתכם. זאת המציאות, נכון? עכשיו, גם מבחינתכם, זאת המציאות. אתם כרגע יושבים ורואים אותי מדבר איתכם. אתם יכולים עכשיו להחליט האם מדבר לעניין, לא מדבר לעניין, האם אני נראה טוב, אני נראה מכוער, אני מדבר שטויות, אני מדבר לעניין. אבל המציאות הפיזית היא שכרגע אתם צופים במחשב, בי מעביר איזושהי הרצאה. כלומר, כל דבר אחר מעבר לזה, זה דעות שלכם, זה פרשנויות, זה עמדות, כלומר, כל מה שאנחנו מוסיפים מעל גבי המציאות. עכשיו, מה עם כל הדעות והפרשנויות והעמדות ביחס ליקום הפיזי, כלומר, ביחס למקום שבו אנחנו נמצאים? בואו רגע נבדוק את זה. כלומר, בואו נסתכל רגע אם יש להם השפעה אמיתית על היקום הפיזי, אוקיי? כלומר, תסתכלו על השמיים, אוקיי? תסתכלו ותראו שם איזשהו ענן. אנחנו יכולים לעמוד ולהסתכל על הענן, או בלילה להסתכל על איזשהו כוכב, ולצרוח עליו ולצעוק עליו את כל הדעות שלנו, את כל הדעות שיש לנו עליו. כאילו, אם הוא יזוז, נגיד לו, אתה ענן מכוער, או אתה מסתיר את השמש, תזוז הצידה. אוקיי? עכשיו, אם הוא יזוז, אז זה אומר שלדעה שלנו יש משקל בעולם הפיזי, אבל אם לא, אז אולי בחרנו ענן חירש. כי הוא לא שומע אותנו, נכון?
כלומר, תנסו רגע, כשאתם עומדים על שפת הים, בקרוב, אני מקווה שנוכל לעמוד על שפת הים, לעמוד מול הגלים ולצוק להם לעצור. כלומר, זה שאנחנו מחליטים שאנחנו רוצים שמשהו יתנהל בצורה כזו או אחרת, לא בהכרח משפיע על העולם הפיזי שלנו. עכשיו, איך זה קשור לקבלה? זה מה שנקרא גישת האחראי. גישת האחראי בעצם אומרת את הדבר הבא. היקום הפיזי זה היקום הפיזי. אני נמצא איפה שאני נמצא, כי סך פעולות מסוימות הביאו אותי למקום שבו אני נמצא כרגע. כלומר, איפה שאני נמצא כרגע זה התוצאה. את התוצאה הזאת אני לא יכול לשנות ברגע זה, כי היא כבר קרתה. היא עכשיו, נכון? אז כל מה שאני צריך לעשות זה לעצור לרגע, להסתכל על היקום הפיזי, כלומר, על התוצאות שלי, לשאול את עצמי מה לא עובד לי, למצוא את הפתרונות או לתקן ביקום הפיזי את הפעולות שלי, ולפעול בהתאם, כלומר, ליישם את הפתרונות בתוך היקום הפיזי. עכשיו, אם אנחנו, המטרה שלנו היא שיפור איכות החיים, אז אנחנו יכולים לפעול בגישת אחראי. אבל מה, אנחנו מאוד מאוד רגישים לתיקונים. כלומר, ברגע שנותנים לנו פידבק, אנחנו צריכים לעכל את זה. אנחנו, יש פעמים שאנחנו רואים במי שנתן לנו את המשוב הזה, איזשהו אויב או איזשהו איום מסוים, ואז אנחנו מתגוננים. אוקיי? כלומר, אמרו לי עכשיו שאסור לי לצאת מהבית. אם אני נמצא במקום אחראי וטוב לי עם עצמי, ואני מבין שזה לטובתי, אני אשמע להוראות. אם אני אחשוב שמישהו מנסה לכפות עליי את דעתו, ואני אגיד, אוקיי, לא עובד לי להיות בבית, אני רוצה לצאת החוצה, ולא מעניין אותי שום דבר, אני בעצם רב עם המציאות. כלומר, אני הפירוש שלי הוא, הבן אדם הזה מנסה להגביל אותי. כלומר, הוא לא בא לטובתי, הוא בא נגדי. ואז התוצאה תהיה שאני אעשה דווקא. נכון? עכשיו, למה אני אעשה דווקא? כי הרבה פעמים מה שנפגע זה התדמית שלי. מה אחרים חושבים עליי? כמה פעמים בתוך החודשיים האחרונים שמעתם אנשים שרוצים לצאת החוץ, אומרים, אף אחד לא יפגע לי בחופש. אף אחד לא יחליט לי מה לעשות ואיך לעשות. למה זה? כי התדמית שלהם היא מה שנפגע. כלומר, מה אחרים חושבים עליי. כלומר, אם מישהו אחר אומר לי לא לצאת מהבית, אז מה, יש לו כוח עליי? מה, הוא יותר חזק ממני? מעטות הפעמים שאנחנו קודם כל אומרים, אוקיי, יש משהו בדבריו. קודם כל יש לנו התנגדות. כשמישהו נותן לנו איזשהו משוב, הדבר הראשון שקורה לנו בדרך כלל נוצרת אצלנו איזושהי התנגדות מסוימת. רק אחרי שאנחנו חושבים על זה קצת, אצל חלקנו, מי שיחשוב על זה מספיק, יבין שאולי יש דברים מאחורי המשוב הזה, וזה לא בא כמשהו נגדנו, אבל האוטומט שלנו הוא להגיב בצורה שאתה נגדי ולא בעדי. עכשיו, התדמית הזאת, או תדמית באופן כללי, זה אני עסוק במה האחר חושב עליי, או עלול לחשוב עליי. כלומר, אני עסוק בתדמית שלי. למה שבדרך כלל קוראים אגו. אני כרגע אקח אתכם למקום הזה של הזוגיות, כי אני כן עובד הרבה פעמים עם גרושים וגרושות עכשיו, על המקום הזה של היכרות אונליין. ואחד הדברים שאנחנו מדברים עליהם, זה על לעשות דייטים בזום. ואז אני שומע תגובות של מה פתאום, אבל דרך הזום אני לא יכול לראות את הבן אדם. רגע, מה זה אומר? אני לא יכול לראות את הבן אדם, יש וידאו הרי. אפשר לראות את הבן אדם. אני אומר, כן, אבל אני לא יכול לדעת אם הוא גבוה, רזה, שמן, אני יכול לראות אם הוא נאה או לא. אני אומר, רגע, מה הבעיה לבקש מהם רגע לעמוד מול המצלמה ולראות? אני אומר, לא, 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 כי אז מה הוא יחשוב עליי? עכשיו, תשימו לב, זה מה שקורה בדייטים. כלומר, כשאני נפגש עם בן אדם, פנים אל פנים, אני ישר רואה אם הוא גבוה, נמוך, שמן, רזה, נכון? אני רואה את המאפיינים הפיזיולוגיים שלו. אבל לא צריך להגיד שום דבר, כי זה מאוד טבעי, אני רואה אותו. ואז פתאום עצם זה שצריך לבקש, אפילו שזה הוגדר כדייט,
לבן אדם בצד השני מאוד קשה להתמודד עם זה. מה פתאום שאני אבקש ממנו לעמוד ולראות איך הוא נראה? מה הוא יחשוב עליי? זה המשפט שתמיד מגיע אחרי זה. השאלה שתמיד מגיעה אחרי זה זה, מה יחשבו עליי? אוקיי? מה יחשבו עליי, זה חלק מהאגו. עכשיו, אגו זה לא דבר שהוא שלילי, אין בן אדם שאין לו אגו. אגו זה כבר, אני לא אכנס יותר לרובדים הפסיכולוגיים של זה, אבל אין אדם שיכול לחיות בלי אגו, כל שאלה של מי מנהל את מי. עכשיו, ברגע שאני מפחד ממה, או מוטרד ממה אחרים חושבים עליי, או שאחרים חושבים עליי דברים שליליים, זה חלק מאוד מאוד חשוב מהפחד שלנו מכישלון. אנחנו תמיד רוצים לראות, להראות שאנחנו חזקים, שאנחנו בשליטה, שאנחנו בפוקוס, כי מה יקרה אם ניכשל? הפחד מכישלון הוא בעצם, אם יקרה ככה וככה, מה אחרים עלולים לחשוב עליי, או יותר גרוע מזה, מה אני עלול לחשוב על עצמי? על אחת כמה וכמה בתוך הסיטואציה הנוכחית. שמצב חירום, מצב מאוד מאוד לא אידיאלי, מצב של ריחוק, והוא בהחלט בעייתי. ולכן אני רוצה ככה להמליץ לכם לקבל איזושהי מנטרה שאומרת את הדבר הבא. אני מקבל ברגע זה את מה שאני חושב וחווה. זה המצב כמו שהוא, והרצון שלי שדברים יהיו אחרת לא ישנה את המציאות כרגע. אני יודע שאני יכול להתמודד עם המצב כמו שהוא, ואני מסכים לחוות את הרגע הזה. כי מה אנחנו בעצם אומרים במנטרה הזאת? אנחנו אומרים למוח, אוקיי, כרגע זה המצב כמו שהוא. זה היקום הפיזי, בו אנחנו נמצאים. אלה המחשבות שלי ואלה החוויות שלי. ועם זה אף אחד לא יכול להתווכח. אני מבין שזה המצב, אני מבין מה אני חווה, אני מבין מה אני חושב. הרצון שלי שדברים יהיו אחרת לא ישנה את הסיטואציה הנוכחית. אבל אני כן יודע שאני יכול להתמודד עם המצב כמו שהוא, אני מוכן לחוות את הרגע הזה. עכשיו, ברגע שאנחנו נאמץ את המנטרה הזאת, יהיה לנו הרבה יותר קל לצאת לפעולה. כי אם אנחנו נבין שהסיטואציה היא הסיטואציה, לא בהכרח אנחנו הגורמים לה, לא בהכרח אנחנו הבאנו את עצמנו למקום הזה. אם כן, אז עוד יותר קל לנו לשלוט בזה, אבל אם לא, אז זה מאוד מאוד מרגיע ומאוד מאוד מוריד את רמות המתח, רמות הלחץ, רמות החרדה, ואז אנחנו פנויים להתחיל לחשוב, אוקיי, מה עושים עכשיו הלאה? איך מתמודדים עם הסיטואציה? איך מתקדמים מכאן? ובעצם יוצאים לדרך חדשה, לפעולה חדשה, לדרך אחרת להתמודדות. ואלה שלושת הדברים שבעיניי הם הכי הכי חשובים בתוך כל נושא של התמודדות עם משבר והתמודדות עם המצב הנוכחי בכלל. אז אני אחזור עליהם רגע. קודם כל יש את ההבנה הזאת של מצב אי-ודאות. ההבנה הזאת שיש מצבי אי-ודאות, אנחנו נפגשים בהם על בסיס יומיומי, לפעמים אנחנו אפילו לא שמים לב, כי אנחנו מצליחים בדרך מאוד מתוחכמת למצוא להם איזושהי דרך עוקפת. הדבר השני זה הנושא הזה של קבלה, קבלת המצב כמות שהוא, קבלת המקום שלי בתוך המצב הזה, קבלת הרגשות שלי, החוויות שלי. והדבר השלישי זה הנושא הזה של התמודדות עם התדמית, וההבנה שלא כל דבר שקורה בתוך היקום הזה הוא משהו נגדי, אלא לעצור שנייה, להתבונן, לחשוב מה הצד השני או מה הסיטואציה מעידה עליי. בדרך כלל, התשובה היא שום דבר. אבל האפשרויות האלה של העצירות האלה וההבנה הזאת, הן מאוד מאוד משחררות, הן מאוד מאוד מקלות, בעיקר על התסריטי אימה, שהרבה פעמים אנחנו מריצים לעצמנו בראש, ולא בהכרח הן נכונות, ברוב המקרים הן לא. אנחנו פשוט לא עסוקים מספיק בלשאול שאלות. בכלל, כל הנושא הזה של לשים סימן שאלה מאחורי כל דבר. תרגיל מדליק שאני מאוד מאוד אוהב אותו. הרבה פעמים אנחנו יורים משפטים. אני לא יכול, קשה לי. שבסוף שלהם, בסופו של דבר, יש איזשהו סימן קריאה, זה הצהרה. אחד הדברים שאני מאוד מאוד משתדל לעשות בעצמי, וגם עובד על זה המון עם המתאמנים והמתאמנות שלי,
זה להפוך את אותן הצהרות לשאלות. לשים בסוף סימן שאלה. כלומר, אם אני מוצא את עצמי אומר את המשפט הבא של קשה לי, להפוך אותו לשאלה של קשה לי, אחד הטריקים המגניבים של המוח האנושי, זה כשברגע שיש לנו שאלה, אנחנו חייבים למצוא לה פתרון. סתם לצורך הדוגמה, אני אראה לכם איך זה עובד, מי עכשיו חושב על, אני אגיד לכם משהו, ואני מבקש לא לחשוב עליו, אבל מי עכשיו חושב על לימון צהוב? ברור. Okay, כי ברגע ששאלתי אתכם שאלה, המוח ישר מחפש את התשובה. עכשיו, אם תעשו את זה יותר ויותר ויותר, ותשאלו את עצמכם כל הזמן שאלות במקום לתת הצרות, הצרות סוגרות. כלומר, אם אני עכשיו אומר קשה לי, אוקיי, אז המוח אומר, הנה, אתה יודע איפה אתה נמצא. קשה לך, עכשיו תתמודד עם זה. אבל אם אני אשאל את עצמי, קשה לי עכשיו? המוח יתחיל לשאול את עצמו, רגע, באמת קשה? עם איזה דברים יותר קשים כבר התמודדתי בעבר? עם איזה דברים פחות קשים התמודדתי בעבר? עם הדברים שהתמודדתי, מה כבר עשיתי? תראו כמה שאלות יכולות לעלות מתוך שאלה אחת. שאלה גוררת, שאלה גוררת, שאלה גוררת, שאלה. וככל שתשאלו את עצמכם יותר ויותר שאלות, ככה אתם תהיו יותר ויותר עסוקים בפתרונות. ומה יותר טוב מלהתעסק בפתרונות במצבי אי-וודאות? שזה ככה עושה סגירה של כל מה שדיברנו עליו, כי ברגע שאנחנו פותרים את השאלה הגדולה הזאת של מצב האי-וודאות, אז הכל רגוע יותר, הכל פשוט יותר. וזהו, זה הדברים שהיה לי להגיד לכם. אתם מוזמנים ככה, כל אחד ואחת מכם לפתוח לעצמו, יש אפשרות, רק שלא נעשה פה בלגן ושלא יהיה פה ככה אחד נכנס לדבריו של השני, יש לכם אפשרות בצ'אט, ליד הדמות שלכם, יש לכם אפשרות לעשות, רגע, איפה זה? זה לא פה, למטה. יש לכם אפשרות לעשות raise hand ב-reactions. אתם מוזמנים להרים יד, ואני אפנה לכם ותפתחו את המיקרופון ותשאלו שאלות במידה ויש לכם, אני אשמח לענות. יוסי, קדימה. קודם כל תודה, כלים מאוד, מאוד ישימים ומאוד נכונים. השאלה אם במקרה המשבר אתה מצליח לחשוב עליהם, כי הרבה פעמים אתה נכנס לאיזשהו לופ שאתה לא מצליח לחשוב מעבר אליו, אם אתה לא מאומן. לופ של מחשבות שליליות, לופ של קטסטרופליות. Yeah, אני חושב ש... קודם כל שאלה מצוינת, תודה. אני חושב שאחד הדברים החשובים בתוך סיטואציה כזאת, שוב, היא המקום של מודעות, להבין שאוקיי, עובר עליי כרגע משהו שהוא קשה. כי כל עוד אתה לא מעלה את זה למודעות, אתה תישאר שם. הרעיון החשוב הוא להגיד, אוקיי, רגע, שנייה, קלטתי, משהו עכשיו לא עובד לי. משהו עכשיו מעיק עליי. ברגע שזה נמצא במודעות, רק אז אתה יכול לפעול. אתה לא יכול לפעול אם אתה לא מודע לזה. אוקיי, אני יכול לשתף עם עוד משהו שאני עשיתי. זה הלכתי עם הקטסטרופה עד הסוף. לקחתי דף ואמרתי, אוקיי, זה מה שאני חושב שהולך לקרות, בוא נראה לאן זה מוביל. אז הולך להיות ככה, הולך להיות ככה, הולך להיות ככה, ומה קורה בסוף? אני חי, אני נושם, אני זה, יש לי אמא שתעזור, יש לי פה, יש לי זה וזה, ואז התחלתי לעשות מחיקות. לא, זה לא הולך לקרות, זה לא הולך לקרות, זה לא הולך לקרות, זה רק בראש, זה באמת יקרה, וככה זה עשה לי איזשהו סדר. כן, זה בדיוק מה שדיברתי עליו בתרגיל הזה של האי-וודאות, עם לכתוב את הדברים. כן. אם אתה יודע איזושהי סיטואציה, בוא נכתוב עכשיו את... להוריד מהראש לדף, כל הזמן. פשוט download, brain dump של הכל לתוך דף. בדיוק, בדיוק, תודה. ותראה איזה דבר יפה זה קרה, כי זה אפשר לך להסתכל על הפתרונות, ולא על העננה השחורה הזאת שמרחפת. כן. וברגע שאתה עושה את הפעולה הזאת, ועשית אותה, ולפי מה שאתה אומר, עשית אותה בצורה מאוד מאוד טובה, כי זה באמת מאפשר לך להתחיל להבחין מה התסריטים הריאליים, מה הלא ריאליים. הלא ריאליים זה
שמים אותם בצד כי הם לא רלוונטיים, ואז מתחילים להתמודד עם הריאליים. אוקיי, אז זה תסריט אפשרי? מעולה. מה הפעולות שאני יכול לעשות? נכון. וכן הלאה וכן הלאה, ואז זה עזר לך? זה הוריד את רמת המתח? בטח. תודה, יוסי. עוד מישהו רוצה לשאול שאלה, לשתף במשהו שהיה, שככה... זה הדברים שאתה מתעסק איתם עם, בדרך כלל, באימון ו... גם, בהחלט כן, כי הרבה פעמים, אני כן אקח אתכם רגע לתחום הזה של אימון לזוגיות שנייה. באימון לזוגיות שנייה יש הרבה מאוד מקום של אי-ודאות, יש הרבה מקום של, של קורבנות, יש הרבה מקום של חוסר קבלה, והכי הכי חמור זה, זה המקום הזה של תדמית. זה אנשים יוצאים מתוך מערכת זוגית של נישואים של שנים עם ילדים, ופתאום בן או בת הזוג הזאת שהם היו נשואים להם במשך המון המון שנים, והם אהבו ובחרו להקים משפחה, מסיבה כזו או אחרת המערכת הזאת התפרקה. וקודם כל הם באים עם המון המון מטענים אישיים. איך הגענו למצב הזה, איך זזים מפה הלאה, מה עושים עכשיו עם החיים שלי. תחשבו על זה, זה פתאום, סתם דוגמה, כן? אני הייתי נשוי 18 שנה, ופתאום להתחיל חיים מחדש. חיים לא פשוטים. כי פתאום עכשיו אני, חצי מהזמן אני יורה במשרה מלאה, שאני מאוד מאוד אוהב את זה, אבל זה משהו שצריך ללמוד לעשות. זה איך אני יוצא מתוך, אני ספציפית, עברתי זוגיות שלאורך השנים הייתה מאוד מאוד לא פשוטה. איך אני עכשיו מתחיל לחזק את עצמי? איך אני בכלל נכנס למערכת יחסים חדשה? איך אני דואג במערכת יחסים חדשה לא לשחזר את העבר, אלא להיות טוב יותר? להיות בן זוג טוב יותר, להיות בן אדם טוב יותר. כי בסופו של דבר, אם אנחנו עושים את אותן פעולות שעשינו בעבר, כנראה שהתוצאות יהיו אותן תוצאות. איינשטיין פעם אמר שלעשות פעולות, לעשות את אותן פעולות ולצפות כל פעם לתוצאות שונות, זה ההגדרה של טיפשות. ויש לא מעט אנשים שמפרקים זוגיות ראשונה ונכנסים לזוגיות פרק ב', ויש גם כאלה שמגיעים לפרק ג', וזה תמיד נגמר בגירושים. אז יש להם ילדים מהאישה הראשונה, מהאישה השנייה, מהאישה השלישית, או מהבעל הראשון, הבעל השני, הבעל השלישי, אבל זה בסופו של דבר נגמר באותו מצב. ואם נסתכל רגע על מה שדיברתי איתכם היום, אז נכון, דיברתי איתכם היום בהקשר למשבר הקורונה, או כל משבר שהוא משבר מאוד מאוד נקודתי, תחשבו עכשיו, קחו את זה ותעצימו את זה למהלך של חיים שלמים. וזה מה שאני עושה עם המתאמנים והמתאמנות שלי, הנושא של איבוד לזוגיות, כי זה בהחלט בעיניי, מרגע שתשתנה צורת החשיבה, והפעולות יהיו פעולות אחרות, התוצאות, קרוב לוודאי, יהיו תוצאות אחרות. וזה מה שאני עושה ביומיום שלי, וזה האימונים שאני עושה. נעולה. כן, חגית. היי, יש שאלה. העלית את הנושא, הקטע הזה של ההורים עם הילדים. אמנם אין לי ילדים, אבל הקטע הזה של החשיבה של, כאילו נותנים לנו את זכות הבחירה, האם אנחנו כרגע משתחררים ומשחררים, וכן שולחים לבית ספר או לא שולחים לבית ספר, או נגיד בתחום הטיפולי, לא כל המטפלים חזרו, כן, לא. האם זה לא מכניס אותנו לעוד יותר סטרס? כאילו עד עכשיו היו חוקים מאוד ברורים מה מותר, מה אסור, ועכשיו כאילו פרטחו את זה ואמרו, עכשיו תבחרו. שאלה אם הסיטואציה הזאת היא לא מכניסה עוד אלמנט של חוסר ודאות. מה עושים עם זה? אז קודם כל, הבחירה מרגיעה את המקום של התדמית, את המקום של האגו. אוקיי? מה עושים עם זה? עושים עם זה בדיוק את אותם תהליכים. כלומר, אני למשל, כן, כל הנושא של היום של המאמנים והמטפלים, הוא לא ממש מוגדר. הוא לא חד וחלק. להגיד לך שאני התחלתי לקבל בקליניקה מתאמנים, התחלתי. אבל יש לי צמוד אלכוג'ל, ויש לי צמוד מסכה, ויש לי צמוד כפפות, ומבחינתי גם... מוזר. זה מוזר, ואצלי אין טיפולי מגע.
אבל עדיין, אני יושב בשיחות פנים אל פנים עם מתאמנים, במרחק של 2 מטר, ושומר על הקליניקה המעובררת ופתוחה, וגם פה, אני אחד הדברים הטובים למשל שהמשבר הזה עשה, זה שזה, אני כבר המון זמן מאמן בווידאו, בגלל שאני מאמן חברות הייטק, עובדים בחברות הייטק, אז אני עובד המון אונליין, המון בווידאו, אז לי זה לא חדש, אבל הרבה מהמתאמנים הפרונטליים שלי, בעיקר אלה שהפרטיים ולא דרך חברות, זה היה מאוד מאוד קשה להסתגל לזה. חלקם אפילו הקפיאו את התהליך. ואז נכנס כל הנושא הזה של הזום, זה הפך להיות מאוד פופולרי, מקשיבים להרצאות ומדברים עם המשפחה, ועושים חגים אפילו, עושים ליל הסדר בזום, ופתאום אני רואה שמתאמנים שלי מתחילים לחזור אליי דרך הזום. כלומר, הם רואים, בוא נמשיך את האימונים בווידאו. אז עצם זה ש... אז עכשיו למשל, את אומרת בעצם, עצם זה שיש להם עכשיו בחירה אם לבוא פיזית או בזום, מקשה עליהם יותר לקבל החלטה, נכון? כן, אני אגיד לך משיחות עם חברים שיש להם ילדים לדוגמה, אז זה נכנסה הדילמה, כי כביכול זה סוג של א', משחרר אותם קצת לשלוח את הילדים מהבית ולהשאיר להם שקט, מצד שני זה מרגיש להם כאילו עושים סוג של ניסוי עליהם, ולא אמרו להם, אוקיי, עכשיו חובת נוכחות כולם, אז זה מוריד מהם כאילו את האשמה של טוב, שלחתי את הילד שלי לגובה הרעיות. אותו דבר כאן, כדי לקבל מטופלים. הרי בקופות חולים כן מטפלים במגע, אז כביכול מה ההבדל, אבל אמרו לי שאסור, אז אני לא. כאילו, לא יודע, זה סוג של יותר איזשהו בלבול שכרגע... כן, תראי, הקטע זה שבקופות חולים מטפלים, ולמה לנו מטפלים פרטיים אסור, זה כבר מקום של אגו. למה להם מותר ולי לא? נכון? זה אגו ותדמין. מה אני פחות טוב? מה אני פחות טוב לי? הרי בקופת חולים יש הרבה יותר אנשים, הסיכויי הדבקה הרבה יותר גבוהים, אצלי הקליניקה היא מסודרת, אני דואגת לכל מה שצריך, לחיטוי וזה, נכון? זה מכירה את השיח הזה? אוקיי. אוקיי? ואז שוב, המקום הזה של בואי ניקח רגע את כל האפשרויות, ונשים אותם רגע על דף, ונחשוב על הפתרונות. אוקיי? אוקיי. דבר עם הילדים. מצד אחד יש את הרצון הזה של, די, אני רוצה קצת אוויר. מצד שני יש את המקום הזה של רגע, אבל מה עכשיו קורה אם הילד הולך ויש שם ילד אחר שחולה, והאם אני עושה עליו ניסוי? אז גם פה, זה לקחת, להוריד את כל המחשבות האלה, את כל התסריטים האלה לדף, להתחיל לעשות טבלאות של, אוקיי, מה היתרונות, מה החסרונות, מה המחירים, מה הרווחים. וזה יוצר שם את השקט הזה. ברגע שאני מתעסק עם הפתרונות ולא עם הבעיה, אז הרבה יותר קל לי. כי גם את כמטפלת, את יכולה להחליט שכרגע את לא מקבלת ואת נשמעת להוראות, וזאת ההמלצה שלי דרך אגב. כל עוד זה טיפולי מגע ואין החלטה ברורה של משרד הבריאות, אז לא לסכן את עצמך קודם כל, כי אני חושב שגם מבחינה ביטוחית יש עם זה בעיה. אבל יש את הפתרונות. כלומר, למצוא מה אפשר לעשות ולא להתרכז במה אי אפשר. אהבתי את מה שאמרת מקודם, אגו מי מנהל את מי, השאלה היא מי מנהל את מי. כן. תודה. תודה לך. יש עוד שאלות חבר'ה? או איזשהם שיתופים שמישהו רוצה ככה לספר ולראות איך אנחנו בודקים את זה על המודל? טוב, אם אין שאלות, אז חבר'ה, אני, היה לי מאוד נעים, מאוד נהניתי. מקווה שהפקתם תועלת ואיזשהם תובנות מההרצאה. רגע, יש לי פה משהו בצ'אט. תודה רבה. תודה רבה, שרונה. ותודה רבה לכם. נעמתם לי מאוד. תודה רבה. תודה, שר. תודה, יום טוב. תודה, יום טוב. אלוף. יום נפלא. ביי ביי. תודה רבה.